דוקטור חי איתן כהן ממרכז דיין באוניברסיטת תל אביב. שלום לך, דוקטור חי כהן, חי איתן כהן. שלום, שלום. שלום, צהריים טובים. יפה. לפני כל דבר אחר, אנחנו נצפה בסרטון פרסומת אחת. בבקשה. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. טורקיה מולה עומדת סוג של מעצמה גדלה והולכת, שכוחה גדל והולך ככל שהיא מגדילה את הכוח ושל טבעת האש מסביבנו, ואני מתכוון כמובן לאיראן. טורקיה ואיראן יש ביניהם תחרות גם היסטורית לא פשוטות, שתי מדינות שאין איזה אהדה גדולה ביניהם, דתות מוסלמיות שמתנגשות זו בזו, וגם איבה היסטורית שהיא מתפקדת ההיסטוריה כדבר חשוב מאוד בשתי הארצות. תסביר לי את התקרבות שתי המדינות הללו. אוקיי. זה איזשהו מערכת יחסים מאוד מורכבת. יש לנו פה יריבות מתמדת שהחלה בין אימפריה עות'מאנית לאימפריה הספאבית, ששתי המדינות בעצם נלחמו זו בזו מאות שנים. לאחר מכן חתמו על הסכם זוהב בשנת 1639, ומאז שתי המדינות לא נלחמות זו בזו. אני רוצה להדגיש, 1639, כלומר, יש פה כמה שנים טובות, כמה מאות שנים של אי לחימה קונבנציונלית, אבל שתי המדינות בעצם מכבדות את אחד את השני, את הגבול שנחתם ביניהם, אבל עדיין יש יריבות. איפה היריבות הזאת אנחנו רואים? בעיראק, בסוריה, בלבנון. אז למשל, עצם העובדה שכעת אנחנו רואים שהטורקים מאותתים לאיראנים, שהם מוכנים לנרמל את היחסים עם בשאר אל-אסד וגם עם חיזבאללה, אז זה בעצם מראה לנו שהם רוצים לשתף פעולה, אוקיי? אבל אני גם יכול לתת לכם כל מיני דוגמאות אחרות איפה שהם נכנסים ראש בראש. למשל, יש להם בעיית מים. באיראן יש בצורת, והטורקים למשל הקימו סכר על הנהר בשם ארס, וכתוצאה מכך מזרימים פחות מים לפי הטענות האיראניות, ששתי המדינות בעצם נכנסות ראש בראש לגבי צריכת המים. בנוסף, עניין הקורדים, בצפון עיראק יש מיליציות שיעיות שנותנות חסות ללוחמי ה-PKK כדי שהם לא יותקפו על ידי הצבא הטורקי למשל. אז זה לא שחור ולבן, זה מאוד אפור, 150 גוונים של אפור אפילו אפשר להגיד. יש זירות ששתי המדינות בעצם משתפות פעולה זו עם זו, אבל יש זירות ששתי המדינות נכנסות זו בזו, וזה ימשיך ככה, זה חייב להמשיך ככה, כי שתי המדינות רואות אחד בשני כיריבה היסטורית. אוקיי. אז אני עכשיו רוצה לסגור מעגל, ברשותך, כן. ואת המסע שלנו, אני רואה באיזה תחילת מסע, כי אני מסכים איתך לגמרי שסומה עלינו להתעניין בארץ, אגב, היפהפייה הזו, היפהפייה, אחת הארצות היפות בעולם, טורקיה הכוונתי, ואני רוצה לחזור לסוגיה עכשווית, ישראל, טורקיה היום. מצד אחד ההחרמה של ארדואן שהודיע, גמרנו, אין מסחר, מבטלים את כל ההסכמים. מצד שני, אני שומע שאחרי כמה שבועות, כמו עוד דברים שקורים בעולם, מתחת לשולחן חזרו הסחורות לזרום. נכון, לא נכון? אז תראו, לפי מכוני סטטיסטיקה, גם של ישראל וגם של טורקיה, אנחנו רואים שהיבוא והייצוא הגיע ממש לרמת אפס.
אבל מן השטח, כמובן אני גם מדבר עם כל מיני אנשי עסקים שונים, אנחנו שומעים דיווחים שונים, פשוט הכסף זה מאוד דומה למים, שבעצם מוצא את דרכו איכשהו. אז מה אנחנו שומעים? למשל, היצואן הטורקי שרוצה לשלוח את הסחורה שלו לישראל, מה הוא עושה? הוא שולח את הסחורה ליוון למשל, או לאיטליה, או לסלובניה, או מטיס אותו לבריטניה, ומשם מורידים את כל הסחורות, מחליפים מדבקות, ולאחר מכן עוד פעם מעמיסים אותם או למטוסים או לספינות, ועל הנייר זה בעצם מקפיץ את הייצוא של המדינה השולחת לישראל. אז כשאנחנו מסתכלים לסטטיסטיקות, אנחנו לא רואים שזה מגיע כאילו מטורקיה, נכון? זה מיוצר על ידי טורקיה, אבל לסטטיסטיקות שלנו וגם של הטורקים, הנתונים האלה מוכנסים כאילו זה, למשל, אם זה מגיע מיוון לישראל, זה נחשב כאילו הייצוא היווני לישראל. טוב, אני מוכרח להגיד לך שאני בתעלולים מסוג זה כן ירבו, ככל שיש תעלולים כאלה מתחת לשולחן טוב מאוד. עכשיו אני רוצה לקחת... נכון, אבל חבל כי העסק הופך להיות פחות רווחי. אוקיי? אז זה מאוד מגוחך. זה מאוד מגוחך. מכובדי הדוקטור כהן, חבל... כן, בבקשה. היצואן הטורקי, כשהוא רוצה לשלוח את הסחורה שלו לישראל, מי לוקח ביס גדול? יווני. היריב המר, הטורקיש איירליינס, שהם הפעילו פה, אם אני לא טועה, 7 טיסות ביום, זה כמו שירות בין תל אביב לירושלים כזה, כן? בעולם התעופה, תחשוב במונחים כאלה. עכשיו, מי אוכל את הביס המאוד הטעים הזה בעוגה? איג'ן איירליינס. מי זה איג'ן איירליינס? עוד הפעם היוונים. אז תמיד מי שבעצם חושב שלא ניתן להחליף אותו, אז כדאי לכולנו, זה בעצם מוסר השכל, שמקום של כולם יכול להתמלא, אוקיי? אם אין טורקיש איירליינס, אז יש איג'ן איירליינס. עכשיו אני רוצה לקחת אותך באמת לכינוח ולסיום, ולשדך אני רוצה לחזור לאיראן וליחסים. האם איראן מתפקדת ביחסים בין טורקיה לבינינו? האם בגלל לחצים איראנים, או רוצה למצוא חן בעיני האיראנים, או יש לו אינטרסים ביחסים עם איראנים, הוא מוריד את רף היחסים עם ישראל? כלומר, מה האינפלואנס של איראן על טורקיה ביחסים איתנו? אני רוצה לראות את המשולש. אני לא חושב שטורקיה משנה את מדיניות החוץ שלה כדי שאיראן תתקרב אליה יותר. אני לא חושב שהם משתמשים בנו על מנת להתקרב אליהם, אוקיי? אני חושב שגם ככה יש להם פה איזשהו אג'נדה משלהם, סדר יום משלהם, אוקיי? שהם לא הביאו את זה מגורם אחר. הם רוצים להחליש אותנו, הם רוצים לתקוף אותנו בכל הזירות האפשריות. למשל, הם גם הכריזו על כוונתם בלהצטרף למשל בבית המשפט, ב-ICJ נגד מדינת ישראל ביחד עם דרום אפריקה. הם עדיין לא עשו את זה, כנראה מחשש על תביעות חדשות נגדה בגלל רצח העם הארמני, אבל באופן מילולי, מה זה תורם לו? זה תורם לו שבאהדת הציבור לתת סתירות נגד מדינת ישראל, לצערי הרב תורם לו משמעותית באהדה בקלפי. עכשיו תגיד לי בבקשה. אז אני לא חושב שזה קשור לאיראן, זה לא קשור לאיראן. אוקיי. כשאני עכשיו מתבונן, אני עכשיו רוצה אותך בתור אסטרטג, כשאני עכשיו מתבונן במפה הכוללת מסביבנו, הייתי אומר שמצטיירת מפה לא כל כך סימפטית. איראן, אנחנו מכירים את טבעת האש שמסביבנו. טורקיה מצטרפת לאויבינו והדיבורים הם חדים וקשים ביותר. כלומר, עכשיו נוצר אינטרס טורקיה-איראן, הם פתאום בחזית משותפת כשזה מגיע אלינו. ולא עלינו, אני מוכרח להגיד לא עלינו, בהתבונני במצרים של היום, וכל מה שאני למד, נניח מאלי דקל, שאתה מן הסתם מכיר אותו,
כשאני שומע על הצבא המצרי הגדול, ושהצבא המצרי גם הוא עומד, אני רואה 3 מעצמות גדולות, אני לא יודע להגדיר מעצמות, אתה יודע, מדינות חזקות גדולות, עם הבעיות הפנימיות, 3 עומדות מולנו בדרגות שונות. איך אני מתבונן בהצנועאות הזו של הגושים והכוחות מולנו? אוקיי, אז קודם כל מבחינה היסטורית, כשאנחנו מסתכלים לעבר, אנחנו תמיד ראינו למשל כשהיו לנו יחסים תקינים עם איראן וטורקיה, היו לנו יחסים גרועים עם מצרים. לאחר מכן כששיקמנו את היחסים שלנו עם מצרים, אז מאוחר יותר הייתה מהפכה האסלאמית באיראן, אז עוד הפעם מתוך 3 היו לנו יחסים תקינים עם מצרים וטורקיה. נכון להיום על הנייר יש לנו עדיין אין פה הכרזת עוינות, כל עוד אין הכרזת עוינות אז חייבים להדגיש את זה. מתוך 3 טורקיה ומצרים עדיין נחשבות כאילו מדינות ידידותיות, כמובן אני לא בן אדם נאיבי. אפשר להגדיר את טורקיה כמדינה יריבה, אוקיי? אם לא מדינת אויב, אז מדינה יריבה, שזה בעצם עוד הפעם הדגש שלנו על המילה אפור, כן? כן. אז זה כמובן מדאיג, אם הזיכרון שלי לא מטעה אותי, זה היה 2019, אולי 18, אפילו אולי לפני כן, פרופסור ברנרד לואיס היה באוניברסיטת תל אביב, הוא ביקר אצלנו, ואני זכיתי ממש במקרה, ישבתי לידו בארוחת צהריים, והוא שאל אותי לגבי המחקר שלי וכו', ולאחר מכן אמר לי, אחרי שהוא הבין שאני נולדתי בטורקיה ומתמקד במחקר בטורקיה, אז הוא אמר לי את הנבואה שלו לעתיד, ואני הזדעזעתי מזה, אני מוכרח להגיד. הוא אז אמר לי שטורקיה ואיראן יתחלפו, כלומר טורקיה תהפוך להיות האיום הגדול על מדינת ישראל, ותהיה מהפכה באיראן, מהפכת נגד כמובן, ואז איראן עוד הפעם תהפוך להיות מדינה ידידותית. אז בתור, נדמה לי שזה היה 2015, אני חייב להגיד, אני מתנצל עם כל השנים האלה שאני זורק, אבל אז אני הייתי אולי בן אדם מאוד תמים, ואמרתי, אבל פרופסור לואיס, איך זה ייתכן, אנחנו לא חשים את זה בטורקיה, אז הוא אמר לי, בני, יגיע יום ותזכור בי. ואז אני מאוד מאוד חושש שהנבואה שלו תתגשם. אני לפחות מקווה שקודם כל נראה איזושהי מהפכת נגד באיראן, ונהיה קודם כל ידידים עם איראן, ואחר כך נראה מה קורה עם טורקיה, שעדיין נקווה לטוב שלא נהפוך להיות אויבים עם המדינה הטורקית, כי ממש לא כדאי לנו להפוך להיות אויבים. לסיום, לי יש 2 חיבות לפרופסור ברנרד לואיס, אחד הוא בני עמנו, משלנו נקרא לזה, בדיוק. וחוץ מזה הוא באמת היה גם היסטוריון וגם איסלאמיסט, וגם איש חכם על צדק, לא צדק בדברים כאלה אחרים, לרוב צדק, איש גדול באמת, לא יצא לי להכיר אותו אישית, רק ללמוד מספריו, והנה אתה מספר על הנבואה הזו שטורקיה עתידה להיות אויבת, עסק מפחיד מאוד, כי טורקיה היא מעצמה חזקה. אחריות עליו, אחריות על פרופסור לואיס, זה לא תיאוריה שלי, אני עוד הפעם מדגיש, זה נבואה שלו, נקווה לטוב שהנבואה לא תתגשם. אז בזו הפעם אני אומר, אני מקווה שבין עמנו הפרופסור ברנרד לואיס היהודי, טעה, זהו זה. אמן, מפה שלך לאלוהים. יפה. דוקטור חי איתן כהן, עשינו מסע בנבחי המזרח התיכון ההפכפך, ופעם מאיים, ופעם אוהד, ונראה לאן אנחנו נתגלגל בתוך המזרח התיכון הסוער הזה, זהו זה. תודה רבה לך. הערת דרכנו ועינינו. תודה, שלום לך, שלום לכם גבירותיי ורבותיי ולהתראות. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם.
ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטרום, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.